שלום, היום אנחנו נתחיל נושא חדש, עדיין בתחום התקשורת כמובן. כאן ציירתי טופולוגיה, התחלתי לסרט את טופולוגיה, טיפה כדי לחסוך זמן. וטופולוגיה שאנחנו נרחיב אותה בעיקרון הנושא בסביב הסרטונים הקרובים יהיה נושא של ראוטינג פרוטוקולס ואיך הם משתלבים אחד עם השני ואפשר יהיה לראות דברים גם מבחינה סביבתית. שלא קשורים רק לפרוטוקול עצמו. אז זהו, אז אנחנו נתחיל עם הפרוטוקול הראשון, ריפ כמובן. Distance Vector Protocol, פרוטוקול שאפשר, יש לו מעט תיאוריה שצריך להגיד עליו, כמו Split Horizon, שנועד למנוע מצבים של לופ, ועם Reverse Poisoning, שאמור לצמצם את הזמן שהוא מזהה לופ, וטריגר אפדייטס. יש תיאוריה מאחורי הפרוטוקול הזה, אבל זה כבר בשיעורי קונספט. בעיקרון מה שזה אומר בגדול, איכשהו מונע לופ, זה פשוט שאם נגיד יש לי פה ראוט, שאני מפיץ אותו מ-R6, נגיד שיש לי פה רשת פנימית עם 6.6.6.0, סליחה, אז הוא, ברגע שהוא מגיע לפה, אז הוא מכיר אותו, ומגיע לפה והוא מכיר אותו, אבל גם R1 חוטף, מקבל את הראוט הזה גם מפה. אז הוא צריך לדעת לפי המטריק, א', לא לשלוח את מה שהוא קיבל, הוא צריך להחליט מי מהו מעדיף, כמובן לפי המטריק, כי הריפ משתמש במטריק, שזה למעשה אופקאונט. אז הוא יחליט מי עדיף לו, ולא ישלח באינטרפס שהוא הכיר אותו, זאת אומרת, אם הוא הכיר את הריפ מפה, אוקיי? אז הוא לא ישלח את זה, הוא יבחר את הנתיב העדיף עליו, ולא ישלח את הראוט, זאת אומרת שאם הוא החליט שכנראה שהוא יעדיף את הראוט מ-R6, כיוון שהוא קצר יותר מהראוט האופ קאונט הזה, שהוא המטריק הזה שהוא 2, 1 עדיף על 2, אז הוא יגיד, תשמע, אני למדתי מפה, אני רק שולח מפה. עכשיו, אני לא שולח את הראוט שאתה שלחת לי מפה, ש-R3 שלח לי, שהוא הכיר מ-R6, אני לא שולח אותו בחזרה ל-R6. ו-Reverse Poisoning זה אומר שהוא פשוט גם, לא רק שהוא לא שולח, אלא הוא גם מעדכן את R3, בזה שהוא, מה שנקרא, חוסר הידיעה שלו, ומאפשר לו במקום להגיע למצב של, ש-Holded, כאילו טיימאוט מה שנקרא, אז הוא פשוט מעדכן אותו. על הראוט מפה. עכשיו כמובן R3, כשיקבל את הראוט מפה, הוא יגיד לא, אני עדיף לי את הראוט מ-R6, אני ישירות אישית עדיף לי את זה. וככה זה מה שנקרא convergence. ה-convergence זה זמן מה שנקרא עד שהכל מתייצב, הרשת מתייצבת, ובריפ, בכלל distance vector protocol זה איטי יותר. יש פרוטוקולים, אנחנו נראה EIGRP שיש להם פאסיב ראוט, זאת אומרת יש להם כמה ראוטים שמחכים בצד וכאילו ראוטים שהם משניים שהם מחכים להיכנס לפעולה. אבל בריפ הוא הולך וכל, אם אני זוכר, כל 30 שניות בדיפולט אפשר לשנות את הטיימרס, לא מומלץ, אבל זה תלוי כמובן בנטוורק, סוג הנטוורק ועומס שלה. כל 30 שניות, משהו כזה, הוא ישלח, ב-30 שניות הוא ידווח נגיד את ה-666 לפה, יגיע ל-R3, R3 עוד 30 שניות ידווח אליו, ואז אתם רואים שאם יש נגיד לי, כדי להגיע, נניח שיש לי פה את הראוט ה-R8 שהוא משתתף, אז ייקח לי חצי דקה ועוד חצי דקה ועוד חצי דקה ועוד חצי דקה ועוד חצי דקה, והבנתם, הזמן מצטבר. אז זה מה שנקרא קצת תיאוריה ממש על קצה המזלג. אז עכשיו אנחנו פשוט נתחיל עם מה שנקרא הגדרות, קצת עם העבודה המעשית. אז יש לי פה כרגע בשלב הזה רק 3 ראוטרים שהם השתתפו בריפ. אז אני הגדרתי כבר, כדי לחסוך קצת זמן, הגדרתי את האינטרפסים. אז ב-show IP interface brief. כמובן שעדיף, דרך אגב, להראות, יש מה שנקרא אליאס, וזה אני אראה, אני אעשה הקלטות בקרוב של איך להכין את ציוד נטוורקינג לעבודה נכונה, לעבודה קלה.
כמו להגדיר לוגין סינכרונייז ונו איי-פי דומיין לוקה וכל מיני, מה שנקרא הכנת הסביבה. אז אחד מהדברים שמשתמשים זה מה שנקרא אליאסים, ואז פה אני יכול show IP interface brief, ואז במקום לרשום כל פעם את הפקודה המעפת הזאת, אני פשוט רושם BR, פשוט אני בקונפיג, אז אם אני עושה את זה do, אני עוקף כאילו את המצב של קונפיג, ואז אני יכול להציג את זה בקלות. אז אנחנו רואים שאני הגדרתי פה ב-1.0, פה גם הגדרתי בציור, סרטטתי כמובן, זה יהיה autonomous area, אבל זה דברים שהם קשורים ל-BGP שאנחנו נשלב בשלב היותר מאוחר בסרטוט הזה. אז זהו, אז הגדרתי רשת פנימית שזה לובק, כביכול יש לי LAN פה שיושב מחובר מאחורה, זה כדי לחסוך ולהתחיל לחבר פה סוויצ'ים ו-PC שיעמיסו על המחשב, אז מספיק לנו לצורך ההדגמות את זה. ושני אינטרפסים האלה, פה הגדרתי 10 ורשת ו-30, וגם ב-R1 ו-R3, אתם רואים, הגדרתי פה, במקרה הזה הגדרתי שתי רשתות, כמובן על כל אחד, וב-R1 גם כן. פה אתם רואים, הגדרתי גם רשת שהיא LAN. בואו אנחנו, אני אנקה את זה, כדי שאני אוכל לשלב את זה בהדגמות אחר כך. No interface, loopback 1. אז אם אני בא רואה את זה, יש לי כרגע, אני החלטתי שיהיה לי רשת רק על שם הראוטר. R6 יש לו רשת פנימית 6666, ככה זה מקל, ו-R3 יש לו R3333, וגם R1, בואו אנחנו נראה את זה, R1 יש לו את ה-111 שלו, וכמובן את ההגדרות. פה יש אינטרפס ש 50-50 שהוא מחובר ל-R4, שהוא כרגע לא רלוונטי לצרטוט, אפשר אפילו להוריד אותו. אנחנו נעשה את זה אינטרפס פסט 0.0. אוקיי, כמה שניות, ובואו נראה אם זה עכשיו, אנחנו מגיעים לנקודה שהכל על המיושר. אז בסדר, אז מבחינת פינגים, בואו אנחנו נבדוק שיש לנו, זה הדבר הראשון שבודקים, שמ-10.10.11 יש. פה בואו נבדוק ל-30.30.1 ול-20.20.1, ואנחנו רואים ש... ומפה בואו נבדוק ל-30.30.2, אז אנחנו רואים שאנחנו מרושתים והכל נראה טוב ופיזית מחוברים. אז אוקיי, עכשיו השלב של הריפ עצמו. אז למעשה ההפעלה הבסיסית של ריפ היא מאוד פשוטה, בכלל פרוטוקולי ניתוב הם פשוטים, אחר כך שמשחקים עם פרוטוקולים זה בעיקר תקשורת, זה בעיקר הבנה תיאורטית, מעט פקודות, זאת אומרת מעט עבודה מעשית, אבל ההבנה מאחורה היא החלק העיקרי. אז איך מפעילים? פשוט באים לפה, ראוטר ריפ, ואני אומר לו, תשמע, אני רוצה את נטוורק 666, סליחה, אני בראוט 1, 1, 1. ואתם רואים, אין לי פה סאבנט מאסק, אין לי פה אופציה כזאת. אנחנו נגיע לזה עוד מעט, לנושא הזה. אז אני אומר לו, תשמע, אני רוצה את הרשת הזאת, סליחה, רשת 1, 1, 1, 0. ואני הולך, עושה את זה בכל הראוטרים האחרים. נטוורק 6660, ופה אני מגיע גם לפה. נטוורק 3330. אוקיי, אז בואו נראה, מה, האם זה מספיק מה שעשינו? אני בא עושה show IP. יש פה שיפ דאטאבייס, מה אני רואה? אני רואה רק את הכתובת אחת שהיא אוטו סאמרי ואת ה-directly connected. אז בואו נראה בשורה IP route, כמובן שאני לא אמור לראות פה כלום, רק connected, כי הוא לוקח כמובן מהדאטאבייס. הוא לוקח מהדאטאבייס ומכניס לראוט. אז אנחנו רואים שיש לנו פה בעיה, אז אפשר להשתמש בדיבאג. יש פה כמה אופציות, יש פה דאטאבייס, שהוא יראה איזה פרפיקסים הוא מעביר, ו-events.
ובוא נראה מה הסיפור. נחכה כמה שניות. אוקיי, זה צריך כל רגע, מה שנקרא ב-Update Timers שלו. תן לו שנייה, הנה, ואז אנחנו רואים פה שהוא שולח Update. אתם רואים פה מה? Version 1, Update 2, אתם רואים שיש פה Broadcast Address ללובק 1. Suppress Null, הוא אומר, שמעו, אני עושה Suppressing ל-Update הזה, למה? כי הוא כאילו... הוא קונקטד, זה למעשה ראוט שהוא קונקטד, אין לו, לא יכול להיות לו מישהו בצד השני. זה לובק, לא יכול להיות לו מישהו בצד השני. אז הוא אומר, תשמע, אני לא אלמד, אני לא מפגר, אני לא אלמד ממה שאני יודע שאין כלום בצד השני, וזה אצלי נמצא קונקשן, הדיווייס היחיד שנמצא זה זה שנמצא על הלובק שלי. אבל מה אנחנו רואים פה? רואים שאין לנו רסיבין, לא רואים כלום. ומה הסיבה? הסיבה היא שפשוט... לא הכנסנו, לא הכנסנו פה את ה... לא שיתפנו את הנטוורקים שהם מקשרים בין הראוטרים. וזה למעשה, ריפ יכול לעבוד בכמה שיטות, יכול לעבוד לפי יוניקאסט, שזה עם נייבור, יש לו פה אופציה שנקראת נייבור, אבל משתמשים בה בעיקר, רואים, יש פה אופציה שנקראת נייבור, ומשתמשים בה בעיקר ברשתות של NMBA שהם לא מולטיקאסט ברודקאסט. פריים רילי יכול להיות ברודקאסט. הוא ניתן להשתמש בו כברודקאסט, אבל ברשתות שלא תומכות ברודקאסט, משתמשים באופציה הזאת של הנייבור. אז אנחנו פשוט עכשיו נוסיף את ה... אבל הדיפולט כרגע ברשת שהיא... הרשת שלנו היא רשת LAN שהיא אתרנט. הדיפולט הוא ברודקאסט. כמו שראינו, 255-255. אז בואו נוסיף את ה... לכל ראוטר, אני בער אחד, נוסיף לו את הנטוורקס שצמודים אליו. אז בער אחד אנחנו רואים שיש את 10-10-10 ואת 20-20-20. אז אני בא ומוסיף אותם, ו... גם את 20, ואתם כבר רואים שמתחיל להיות פה צעקות על הקונסול, ומתחיל להיות פה שיתוף פעולה. אתם רואים, הוא עושה פה סנדין, עכשיו הוא לא רק לאבדי, הוא שולח גם ל-10, אבל הכל טוב ויפה, בואו נראה מה, אם יש איזה שינוי. יש פה פקודה שנקראת שורה IP פרוטוקול, שהיא מראה לנו את המצב של הזה, ואנחנו רואים פה, אוקיי, אנחנו נגיע לזה עוד מעט, אבל אתם רואים שיש סנדין, אוקיי, אף הכל טוב, הוא שולח גם לשאר האינטרפסים, ל-2020 ו-10-10, ובואו נראה אם יש פה איזה שינוי כלשהו. אז אנחנו רואים שאוקיי, יפה, הוא למד את כל הרשתות שצמודות אצלו, 10 ו-20, אבל הוא לא למד משהו, הכל אצלו דיירקט, אפשר לראות את זה יותר טוב ב-Show IP Route. Route RIP. אוקיי, בואו אנחנו נעשה שנייה undebug. אנחנו רואים שאין לו כלום, הוא לא למד כלום מ-RIP. כלום לא למד. עכשיו, למה? כי הוא צריך גם לקבל... זה שהוא הצליח לשלוח לראוטרים R6 ו-R3 את הברודקאסט, זה הכל טוב ויפה. אבל הם לא מגיבים לו, כי אצלם לא הגדרנו שהאינטרפסים, שהרשתות האלו משתתפות אצלם בחגיגה. אז אנחנו באים לקונפטי, לראוטר 6 ול-R3, ואנחנו נוסיף את האופציות האלה. אז נוסיף את רשתות, ב-R6 יש לי 10, 10 ו-30, 30, ונוסיף גם כן את 10, רשת 10. ואנחנו מצפים עכשיו לראות משהו בין R1 ל-R6. בואו נלך גם ל-R3. בואו נשאיר אותו שנייה בצד. בואו נראה, נתמקד בשני אלה כרגע. בואו נראה מה יש לי, אם יש איזו התקדמות כלשהי. ואנחנו רואים פה שראוטר 6 למד מ-R1 את ה... אתם רואים, VIA 10-10-10-1. הוא למד משהו. הוא לא לקח רק את שלו, כל השאר הם קונקטד, אבל אתם רואים שהוא למד את הרשת 1.0.0, בואו נעשה שהוא IP route.
ואנחנו רואים פה באמת שיש רשתות שהוא למד גם את ה... הוא למד R6 שאין לו קישור ל-20, למד מ-R1 את ה-20-20-20, את הרשת 20, אתם רואים? הוא למד מ-10. את הרשת הזאת שהיא לא מחוברת ל-R6, הוא למד מ-R1. אז הוא למד שני דברים, בואו נעשה show IP route, RIP, אנחנו רואים שהוא פה במוצג יפה יותר, הוא למד את 1 ואת 20. עכשיו, אם שמתם לב, אנחנו כרגע, אנחנו הגדרנו רשת שהיא סלש 24 ב-R1, show IP, אפשר יהיה לראות את זה הכי טוב ב-show IP, interfaces, loopback, סליחה, ב-show run, interface, loopback, 0. אתם רואים שפה הגדרנו רשת שהיא 1110, כאילו, עם סאבלט מאסק 255, עם סלש 24. פה אנחנו רואים את זה עם 1000. עכשיו, הסיבה לכך זה שא' אנחנו משתמשים. אנחנו נראה פה בשור IP פרוטוקול שהוא מתמצת לנו את כל המעריפ שלנו, איך הוא עובד. אנחנו רואים פה כמה אפשרויות ונעבור עליהן בקצרה. יש פה את הפילטרים שאנחנו נשתמש עוד מעט, שזה מאפשר לי להגיד איזה רשתות אני לא רוצה לפרסם, איזה אינטרפס אני רוצה לשים ב-disabled, לא רוצה לקבל routes מאינטרפס מסוים. פה יש לנו כמובן את הטיימר, אז אתם רואים 30 שניות, next זה, ויש לה פה את ה-invalid, שזה אם הוא לא מקבל עדכון. ופלאשט אחרי 220 הוא מעיף אותו, אם הוא לא מקבל עדכון אחרי 240 שניות הוא עף. אפשר לשנות את זה על ידי פקוד הטיימר, אבל צריך להיזהר ולעשות את השינויים בכל הראוטרים. ופה אנחנו רואים את הנושא מאוד חשוב, אתם רואים שהוא שולח ורז'ן 1. כל האינטרפסים הוא עושה ברודקאסט לוורז'ן 1 ומקבל, הוא יודע להבין 1 ו-2. אבל בדיפולט אתם רואים שהוא שולח 1, למה הוא שולח 1? כי פשוט לא הגדרנו את הריפ שיעבוד בגרסה 2. וגרסה 2 היא לא יודעת לעבוד, גרסה 1 לא יודעת לעבוד עם סאבנט מאסק, שהיא בעיקרון לוקחת את זה מהאינטרפס עצמו. עכשיו בואו נראה, בואו נלך ל-R1 ו-R6, נתמקד רק בשניהם כרגע. ונלך לראוטר ריפ, ופה יש לי ורז'ן, ואתם רואים, יש לי 1 או 2, אז בואו אנחנו נשנה את זה לוורז'ן 2, ונבוא לפה, לראוטר ריפ, ונשנה את זה לוורז'ן 2 גם כן, ובואו נראה מה המצב שלנו. סליחה, show IP, אפשר לראות כבר גם בראוט וגם בריפ, נראה אם יש שינוי. show IP, בואו נראה פה ריפ דאטאבייס, ואז אנחנו רואים שאת 6, אתם רואים שהוא עדיין הוא אוטו סאמרי. זאת אומרת, גם הוורז'ן 2 עדיין ששינינו, עדיין לא שינה את המצב שלנו, והוא עדיין רואה את זה כסלש 8 ולא כסלש 24. ובשביל שזה, מה שנקרא, להשלים את זה, אנחנו צריכים פשוט לבטל את האוטו סאמרי בריפ. אנחנו באים לפה ומריצים פקודה שנקראת No Auto Summary, ובאים לצד השני ועושים אותו דבר. No Auto Summary, ובואו נראה מה השינויים. ואופה, אתם רואים שפה כבר עכשיו יש שינוי. הוא למד את 6660 והוא כרגע אומר, תשמע, אני יודע שזה סלש 24 ולא סלש 8. וזה ככה אנחנו מגיעים למצב שיש לנו ראוטים יותר מדויקים, ופשוט להימנע ממצב של, יכול להיות מצב של ראוט לופס. רגע, פה יצאתי. אז בואו נראה את ה-show IP route, ואנחנו רואים שהוא למד את 6.0.0, הוא יודע לזהות את זה, ו... השגנו את המטרה. אז עכשיו אני אלך,
אני אעצור את הוידאו ואני אלך להגדיר את R3 כראוטר ריפ, אם לא ראוטר סאמרי, ואני שנייה חוזר.